חג התחפשות, כתבה ריקי זקן. חג פורים הגיע את כולנו לשחרר. כל אחד היום הופך להיות כל מה שהוא בוחר. יצור מהעולם הזה או יצור מעולם אחר. מצחיק עם כובע צבעוני או עם אף מחודד ומבט עצבני. חיה נחמדה או מפלצת מפחידה. נסיך מלכותי ומעודר או מחשף קודר וקר. חתול או עכבר, היום כל אחד יבחר להיות יפה תואר או להיות חייזר. כי חג פורים הגיע את כולנו לשחרר. כל אחד היום הופך להיות כל מה שהוא בוחר. זה כיף שפעם בשנה עושים ונהפוך הוא, וכל אחד יכול להתחפש למשהו אחר ושונה ממה שהוא.